כמה עורכת הדין אילנית מנדלסון על החינוך של ילדים, כי את רואה את הצד השני. את רואה הורים שמגיעים אלייך ומבקשים לזכור שירותי בילוש מול הילדים שלהם, נכון? נכון. ממש בלש פרטי שלך אחריו ברחוב? ממש בלש פרטי של אחרי הילדים ברחוב, נכון מאוד. תשמע, במיוחד באילת אגב, אני רוצה לומר לכם שחקירות בעבר שעשינו באילת, הילדים שם פשוט פורקים כל עול, הם נוסעים לבד. זה לא רע. תקשיבו, זה סוג של... אני אומרת את זה, זה סוג של בייביסיטר. כשהורים בשלב מסוים רואים שאין להם אפשרות, הם לא יכולים, הם לא מגיעים לילד, הילד ממדר אותם, משתנה, לא מוכן לדבר איתם בשום פנים ואופן, לעתים זאת הדרך היחידה כדי לדעת מה הילד עושה, כדי לראות שהוא לא מסתבך. כי, אתה יודע, תמיד התחננתי. כל הזמן כמה זה עולה. להיות באילת באותה תקופה. הוא רוצה לזכור את שורותיו. מה זה כל הזמן כמה זה עולה? שומעים את האנשים עכשיו, שוקלים על כמה זה עולה דבר כזה. בלש פרטי זה יקר. זה דבר מאוד יקר, אבל זה לא עניין של... קודם כל זה עולה בין 450, זה מתחיל ב-450 שקלים לשעת מעקב. זה ים כסף. עכשיו, אבל כשאתה חושב על זה, תראו, אני הייתי למשל, אני חקרתי את הסיפור בזמנו, הייתי בין החוקרים של הבנות של גואל רצון. שם למשל, אם היו יוצאים בזמן, והיו רואים, זה לא שאני חלילה מעבירה ביקורת על ההורים, אבל הייתה פחות מודעות. הם היו בזמנו, יוצאים בזמן אחרי חלק מן הבנות, שהיו מסתובבות סתם בדיזנגוף וחפשות את עצמן. יכול להיות שהיו נמנעים דברים. זאת אומרת שזה לא רק עניין של כסף, אתה חוסך כל כך הרבה סבל למשפחה, כל כך הרבה, גם כספים, הם משאבים בהמשך. אתה דואג לנפש של הילד, לעתיד שלו, אתה חייב להגן עליו באיזשהו אופן. יש הורים שסוחרים סתם את שירותכם, מתוך איזו פאניקה מיותרת, או שתמיד אתם מוציאים משהו שההורים חשדו בו? תראי, כשהורה מגיע אליי זה לא סתם. ממש נדירים המקרים שהורה יגיע ויגיד סתם בא לי שתעשי בייביסיטר על הילד. כי זה באמת, זה סכום לא מבוטל של כספים. בדרך כלל יש איזושהי סיבה. שהילד באמת מתנהג באופן שונה. כל הורה מכיר את ההורים שלו. זה לאו דווקא הסימנים הקלאסיים שאנחנו מכירים, מסתגר, לא אוכל וכו. זה גם. אבל כל הורה יודע שמשהו לא מרגיש טוב עם הילד עכשיו. וכשהוא לא מצליח להגיע אליו באופן אישי, אז אין ברירה לעתים. מה גילית שהכי הדהים אותך? מה גיליתי שהדהים אותי? תראה, זה לא מדהים אותי, כי אני כבר 23 שנים בתחום הזה, אז כמעט כלום לא מדהים אותי, אבל לצערי. אבל למשל הייתה ילדה בת פחות מ-15, שהסתבר שהיא התחילה לצאת עם איזשהו בחור מבוגר בן 30 פלוס נרקומן, שממש ברגע האחרון הצלנו אותה, אמא הרגישה שמשהו לא בסדר, והצלחנו להחזיר אותה הביתה. השאלה, מפסיקים מעקב כזה אחר כך. לא מפסיקים, אתה אומר, הנה, כבר גיליתי ואתה פוחד להרפות. אני אין פעם חלום להיות שומר ראש לילדים שלי. להיות שומר ראש. מישהו ישלם לי משכורת? זה לא בעייתי? לא, זה לא חדירה לפרטיות. כמה הילדים שלך? חברים, סיימנו. זהו, בדיוק. שתגדל תבין. נחנך את הילדים, לא נצטרך לעקוב, צריך לתת כולם. חברים, אנחנו סיימנו.